זה הברזים, זה הפותח למים. זאת אומרת, המים חמים באים מפה, המים קרים באים מפה, וזה הברזים בצד השני שפותחים את המים ליציאה. היציאה כאילו זה הראש, כאילו... אז הפעם כן נצטרך להפסיק את היציאה הזאת בעצם. כאילו... נראה לי. נפרק פה, נפתח את הצד השני, נפרק את הצד השני ופשוט נסתום אותם. שני הצדדים וזה... ואיפה הנזילה עצמה אתה מצליח לראות? זה לא ממש נזילה, זה יותר לחות כזה. אם אתה נוגע בזה, אתה תרגיש שזה קצת לח כזה בידיים, אתה רואה? הבנתי. זה פשוט בגלל שזה כל כך רקוב, כן, בגלל שזה כל כך רקוב, אז אנחנו נפרק את זה, נפרק את הברז הזה ונפרק את הברז הזה, ונשים פקקים, פקק פה ופקק פה. והלחות פשוט יורדת למטה? זה מה שקורה למטה? לא, זה כל הסיליקון מסביב לאמבטיה. אתה חושב שזה בגלל סיליקון? כן, כן, זה גם בגלל סיליקון. כל רטיבות כזאת בקיר, אין פה מים מתחת הרי. אין פה שום דבר, חוץ מסיליקון שיתום את זה. המים הקרים הם בגובה 70 סנטימטר, זה. המים החמים בגובה 1.10 מטר. ככה בנו ככה, זה היה התקן פעם. אז פה למטה אין שום דבר חוץ מחלחול מים מהאמבטיה בעצם. קיצר, אני אפתח עוד קצת פה, אני אנתק את זה ואת זה. אז כן, לנסות להציל כמה שיותר מה זה? מהפלטות האלה, לא? שמע, אי אפשר להבריג את זה החוצה בלי שאני... זה פשוט כל כך, זה ממש צמוד לשם, אם תבוא תראה, ולמה בעצם הרטיבות היא גם פה? זה פשוט הולך עם זה, אתה יודע. אתה חושב שהסיבה העיקרית זה הברזים האלה? כן, כן. זה הכל פה לך, אתה רואה? זה כל הברזל פה.
תשמע, כל הטיפול, נכון? מבקש את זה שבזים האלה, זה לא סתם. כשאתה מסתכל על הצינור, פה יש סדק. שבור. לא יודע אם אפשר לראות את זה במצלמה. הוא גם נהיה כזה דק הברזל שלו, ראית? כאילו, הרגשת אותו? הוא נהיה... מתחכם, תראה. כאן, כן. זה שהוא נמח, הוא לא נמח לי אפילו עם המפתח צינורות, הוא נמח לי עם זה. זה יכול להיות שזה בגלל זה? זה, כן. טוב, פקקים. והעליון לא יהיה מכובד לכלום בעצם. מה זה? העליון לא יהיה מכובד לכלום, ופה כן יעבור עדיין מים פה. איפה? בין זה לזה. יהיה בזה מים. בין זה לזה מה? כאילו פה. יהיה פה מים. לא, פקקים, אין מים. אני שם פקק פה ופקק פה וזהו, זה סוגר. זה מים חמים, זה מים קרים. אם אני מחבר את זה לפה, אחרי זה יהיה לך מים פושרים קבוע. אז אני פשוט סגרתי פה את המים, זהו. כאילו זה ממשיך לעלות למעלה, זה עולה לדוד כנראה, כי יש פה צינור פלסטיק. זה מתחבר לא יודע, או לשם. וזה מים חמים, זה פשוט יורד עד לפה וזה, אבל אני לא יודע בדיוק עד איפה, ויכול להיות שאני צריך לפתוח יותר, וגם אין טעם, כי זה אין לו שום חלודה על זה. זה נראה שלם. אז אני סוגר פה וסוגר פה, וזה נגמר השמחה. אחרי זה נאסוף, נסגור קצת טיט, ומחר אני אבוא לעשות פינישים, כי אי אפשר לעשות גם ריצוף וגם את הזה היום. זה פשוט לא יתפוס. היה פעם מישהו כאילו גר באזור. בשכונה, כן. בשעות הלילה, כאילו. כן. בדרך כלל יש פה חניה. כן, האמת שכמה פעמים הייתי פה פעם. בשעות היום תמיד יש. כן, בלילה זה... בלילה, לפעמים. אבל תמיד מוצאים בסוף. מקסימום בבית. כן, זה לא מרכז תל אביב פה, שם זה בכלל קטסטרופה. גם יותר שקט, לא יודע, אני ממש מבסוט מאיזה. כן, זה אזור מאוד נחמד, תשמע, זה סתם... גם יש לך חנייה, גם שקט. תשמע, זה אזור שהוא נחשב, לא סתם, כן, זה קטע. כי האזור נחשב יוקרתי בעיקרון. פה? הבית לא, אבל השכונה, זה עלה, תשמע, אתה יודע, זה הווילות, קצת יותר. בוא נשים...
טפלון נוזלי כזה. ואז זה מתייבש כאילו? לא מתייבש, הוא נשאר כזה. אוקיי. הקטע עם טפלון זה שזה לא סתם דבק כזה, טפלון זה חומר, זה נקרא PPTE, לא יודע כמה זה מעניין אותך, שהוא בעצם חומר שהמהות שלו זה שהוא דוחה מים. אוקיי. אז שמים אותו. גם שערות סוס עושות את זה? שערות סוס לא דוחות מים, אבל הן עושות את האיתום, אבל טפלון עצמו, החומר, דוחה מים. זה יחסית חדש, פעם לא היה טפלון. לא היו משתמשים בזה. אחי, יחסית זה 20 שנה, או 30 שנה, הכל יחסית. עשיתם מתי שבנו את הבניין הזה. לא מושלם, אבל... זה מספיק טוב, אתה יודע, במיוחד אם יש לך את הארון מאחורה. טוב, פתחנו את המים. יש מים. לא, רק רציתי לראות שפתחנו את המים כמו שצריך. יש מים, אין נזילות. עכשיו אפשר להתחיל לסגור פה את כל השמחה הזאת. יופי.